מה עושה הפועל חולון? הולכים למקול, הזיטיישן, חדירה, מוציא החוצה. אין פה עבירה, יש פה ג'ונסון ולוי על הכדור, ואין פה עבירה, ויש פה ג'ונסון שנותן לוויליאמס, שמטיע עכשיו! סטיבי סמית, יודעים כבר לשמור עליו באזור קו החצי. הוא מנסה לקחת האיש שלו פנימה, יופי לג'קורי וויליאמס! משגב צריך למהר, הזמן לרעתו, סטיבי סמית חוטף, חשב על שלשה תשיעית, אבל נותן לקריס ג'אנסון לסגור סיפור מול הקהל.